חדשים שלי, אז הנה, ועכשיו אני אגיד לך, ואני אמרתי לך שזה לא סתם עולה 10,000 שקל, ואני אתן לך קטע שאני מאוד אוהב, ואחרי זה אנחנו נדבר קצת. וזהו, כי אני לא רוצה לגרוח את כל הקלטת. אז קודם כל שיהיה מזל טוב, אני באמת אוהב אותך ומתגעגע אליך. לא ניגענו מה שעזבת אז תבוא. ואפילו שאני עושה 18-3 כמו בן זולה וצריך להשתחרר עוד חצי שנה, עדיין בשלושה ימים האלה אנחנו נמצא זמן להגן אחי. אני יודע שאתה נהנה ותמשיך ליהנות ותחזור הכי טוב שאפשר עם אנרגיות. מזל טוב. זה. היום יום הולדת, תראי יש פה סוף ישן חדש, לפרוס את הלחם, לגעת במשהו קצת מושלם, כבר אמצע הלילה. חשבתי אולי כדאי לישון, אבל משהו תקוע עמוק בתוך הגרון. נכון אתה יודע, כל כך משגע, מקבלים שאתה יודע, מתגעגעים אליך כאן ועכשיו. נכון אתה יודע, כל כך משגע, מקבלים שאתה יודע, מתגעגעים אליך כאן ועכשיו. מזל טוב, אני ממש מזל טוב. מזל טוב קינן. המון בריאות, הצלחה, אושר, אהבה. חיים טובים, אוהב אותך בכל הדבר שלי. ואיך אמרנו פעם, יש רגעים בחיים שאתם אומרים
לא צריך חמי. אוהב לך, אחי. זהו, אין עוד מזל טובים? מזל טוב. כן, מזל טוב. יש חופשי. מריצים? תמשיכי. מזל טוב, כמו שתמיד אמרנו! תמיד אמרנו, מזל טוב! אמרנו! נגיד! מזל טוב, תגיד. לא פה, הוא לא פה. זה טוב לסרט, זה טוב. How I wish you were here. We just stood ourselves swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. But how we find same old fish. Wish you were here. כן, אוהבים אותך. כן, אנא שלי, אוהבים אותך המון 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 המון. שיהיה גם מזל. רק מזל טוב, אח שלי. מזל טוב. תחזור ללהקה מהר. זה הבצ'יקה. מחכים לך, יאללה, מסכים. חנצ'י, למרות שאני על מדים, זה די מבאס, אבל אני גם רוצה לברך אותך, שיהיה לך המון המון מזל טוב. באמת שהכי נהניתי לעשות לך את הסרט הזה, כי זה באמת כאילו, אני חושבת שבאמת מגיע לך, שיהיה לך את העומד 21 הכי יפה בעולם. תהנה שם ותחגוג ותשתכר כמו שאתה יודע. זהו, אנחנו נחגוג לך מפה, נשתה בשבילך. כשתחזור נעשה עוד איזה אפטר פארטי. אז זהו, חוץ מזה תמשיך להם שם. אתה שכולם פה מתגעגעים לך, וכולם מקסימים, ההורים שלך, שממש שיתפו איתנו פעולה, והחברים שלך. אז זהו, ממש אוהבת אותך. המון נשיקות. תמשיך ליהנות, וזהו, תדבר איתי, ולשלוח לי מיילים כאלה. ביי.